הבעיה איננה רק צה"ל. לצערנו, חלקים הולכים וגדלים בחברה הישראלית, הופכים את יום השואה, ובכלל את זיכרון השואה לאיזה משהו אוניברסלי, משהו שאנחנו עלולים, חלילה, כמובן אנשים רומזים את זה בעדינות, למצוא את עצמנו בסיטואציה הזאת. צריך לומר את הדברים בצורה חד משמעית. השואה נבעה בראש ובראשונה מאנטישמיות, משנאת ישראל, מרוע שאי אפשר להסביר אותו. כל הניסיון לתלות את זה בקריסת מנגנונים כזאת או אחרת, זה כבר התוצאה. נכון, בדרך אל השואה היו גם קריסות של מנגנונים. מי שחושב שהמנגנונים הם אלה שהביאו לשואה, או הם אלה שיכולים היו למנוע את השואה, לא מבין מה שהוא מדבר. חיל החינוך עוזר למפקדיו לדבר עם החיילים שלהם על השואה או לקחיה, וערוץ 7 חשף משהו מתוך מערך שיעור כזה, והוא מספר על זה שמה שקרה עם גרמניה, שהם התחילו עם הפליה והדרת יהודים, והם לא שמרו על הדמוקרטיה ולערכי יסוד הדמוקרטיים, ואז הם לא שמרו על האיזונים והבלמים, והנה הופ, שלג שואה, ולכן צריך להיזהר מהאיזונים והבלמים, ולא להפלות ולא להדיר, כי גם אנחנו קליק, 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 בדרך לשם. רחל עזריה גם פרסמה ציוץ דומה היום, ואני בהתחלה אמרתי, הזדעזעתי. חברת הכנסת מכולנו. חברת הכנסת, כן, ואז ביררתי, ומצאתי שזה חלק גדול בהיסטוריה שלנו שהוא אלום, וזה באמת ככה. אני מודיע לך שבטרם חוקקו את חוקי נירנברג, כן, אני אומר לך שהוגשו עשרות עתירות לבית המשפט העליון בגרמניה, והיטלר הופיע בכבודו ובעצמו והתחנן, ובטרם, אל תשאלי מה היה בטרם הפעילו את הכבשנים. הייתה התנגדות של הקרן החדשה לגרמניה, ואי אפשר, וזה בן דוד של כל פעם שאומרים לי שיש פה פשיזם, אני אומר, איפה הגסטאפו בחוץ? אנשים מתאהבים בזה שיש פה פשיזם, ואז הם הרזיסטנס, את מבינה? הם מתנגדים, הם מלאי אומץ. מה זה הדבר הזה? עכשיו, זה שחיל החינוך לא צריך לעשות הרצאות בכלל, ובטח לא על זה, זה ברור. קלמן, העניין הוא לא זה שחברת כנסת מדברת על זה, העניין הוא שאלה מערכי שיעור שמעבירים לחיילי צה"ל ביום השואה. אני ראיתי מערך קודם שדיבר על זה שביום השואה חשוב להנחיל לחיילים את פקודה בלתי חוקית בעליל, אגב, שבטירונות אומרים להם, לא צריך שזה את יום השואה, ואת הדילמות המוסריות שבלוחמה בלב אוכלוסייה אזרחית, כי זה בדיוק באמת הלקחים. זה הזכיר לי, ואני ממש ממש לא משווה, באמת לא משווה, אבל זה פשוט הזכיר לי במסגרת, איזה עימות שהיה בין גיורא ענבר, קצין בכיר, לבין פייגלין בטלוויזיה לפני איזה חודש, חודשיים, ופייגלין שאל אותו, תגיד לי, מי האויב שלך, המנהרה או החמאס? חשב שנייה ואמר לו, המנהרה. עכשיו, זה בן דוד של הדבר הזה, זה לא הנאצים, זה הקרמטוריום או האויב, או המנגנון, או הבלמים, או האיזונים, כל מיני איזה רצון ללכת לכל מיני מקומות, חוץ מאשר להגיד, לא, אסב שונא ליעקב, יש אנטישמיות, שונאים אותנו, שנאו אותנו, וכנראה גם ישנאו אותנו, וזה הסיפור, לא איזה סעיף 17 בלקונה המשפטית של בית המשפט העליון הגרמני. לא, גם באמת, צה"ל צריך להשתמש בשואה בשביל ללמד ערכי מוסר, חיילים יהודים. של דילמות של לוחמה בשל אוכלוסייה אזרחית. המדרון החלקלק, הם קוראים לזה בצה"ל. לא, באמת, תראה, הזילות השימוש בשואה, אפשר להשתמש בה גם במקרה הזה. גם לצה"ל אסור להשתמש בשואה בשביל למצוא דרך איך לחנך את החיילים להיות מה? להיות מנץ'. כן, כי נורא חשוב, ענבל, שהחיילים צריכים לשמור על צל אנוש, כי צה"ל הוא ככה מלהפוך לנאצים, אנחנו כבר שם. כן. יש לנו גם הדרה ואפליה. אם את קוראת הארץ, אנחנו כבר בזמן שם. אז זהו, אז אפרופו הארץ, עמוס שוקן, זה אפשר לו סוף סוף לקום ולומר, הצבא צודק. עכשיו, עמוס שוקן משווה את אותן בעיות של איזונים ובלמים, והוא אומר שגם כאן בישראל, ובזה אני מסכימה, גם אני חושבת שיש בעיות של בלמים ואיזונים כאן בישראל, אבל לגמרי מהמקום האחר. אם בא לבד, זאת מורשת קרב, זה בתוך הצבא, זה מערכים של חיל חינוך. יש בעיה, בסדר, אני לוקחת את זה למקום אחר. יש בעיה של איזונים בין הרשויות. הרי הוא אומר, זה בעיה של בלמים ואיזונים, כי אז היטלר יכול היה לעשות מה שהוא רוצה ולהעביר חוקים הכל. גם פה בישראל, הוא אומר, אבל לוקח את זה למקום אחר ושגוי, יש בעיה של בלמים ואיזונים. אבל לא אדם פרטי, יש בעיה שהצבא הזה עושה לך... בשנה הבאה, ביום הזיכרון כן. השואה ולגבורה, אנחנו נציין את גבורתם של לוחמי כולנו, ואת משה כחלון, מפקד המרד, נגד פסגת ההתגברות, ביום השואה.